איך לעשות כדי לא להאמין לשון הרע? כי כידוע, אסור להקשיב בלי להאמין, ואסור אבל אם כבר הקשבת, אסור להאמין. הוא לא אומר דברים נכונים. אבל מה נעשה אם אני יודע שזה נכון? איך אני יודע? אני יודע, לפעמים יודעים דברים. תסתכל. הנה אתה רואה, זה הוא נוסע בשבת. אז יש פתרון אחד להכריע לקו זכות. אולי הוא יתבלבל, אולי הוא שוגג, אולי הוא חולה, אולי, אולי. צריך ללמד זכות. אולי הוא לא מבין, אולי הוא חושב שזה טוב, וכן הלאה. על ידי זה, גם מקיימים מצוות לדון לקו זכות, בצדק תשפוט את עמיתך. כלומר, אם יש התנהגות של אדם שניתנת לשתי פרשנויות, חייבים לפרש כפרשנות הטובה. כמובן, בתנאי שהיא סבירה. כן, הוא דקר בסכין את חברו. אולי הוא רצה למרוח חמאה וזה החליק. לא מדובר לרמות את עצמו. דברים אמיתיים. וזה יכול להשתנות בין אדם לאדם. אם אדם הוא צדיק, יותר מושכים לקו זכות. כדברי הרמב"ם, פירושו למשניות, ובדן כל אדם לקו זכות. ואם הוא לא דן לקו זכות, אז הוא גם עובר על איסור להאמין לשון הרע, וגם עובר על עשה, בצדק תשפוט את עמיתך. אגב, הוא כותב בספר אורות הקודש כרך ג' בסוף, שגם אלה שהתורה אמרה לא תחמול ולא תכסה, אתה חייב לחמול ולכסות. אבל התורה אמרה שלא. התורה דיברה במובן המעשי, אבל לגבי היחס הנפשי, אתה צריך לחשוב שני דברים. האדם הזה שעשה דבר רע, אבל הוא גם עשה דברים טובים. צריך לשקלל את אישיותו. ב', גם הדברים הרעים שהוא עושה. אולי הוא חושב שזה דבר טוב. יש סיפור עם הגמרא שבת, איך לדון לקו זכות. היוזמה להקים יישובים, האם היא יוזמה טובה? איזו שאלה. ודאי. יישובים נקים בכל מקום, בכל מלוא רוחב הארץ, כדברי הרמב"ן, בהוספותיו לספר המצוות לרמב"ם, מצוות עשה ד', שלא נניח ממנה מקום לשממה. אסור להשאיר מקום אחד שומם בארץ ישראל. כמובן, אפשר להחליט שהשטח הזה לא בונים כי זה טיילת, בסדר, זה לא שומם. צריך להקים יישובים בצפון ובדרום, בגליל ובנגב, בכל מקום. כתוב, וירשתם את הארץ ושבתם בה. חז"ל, בזכות שתירש תשב.
אם אתה יורש, הכוונה ריבונות, אתה יכול להקים יישובים. אם אין לך ריבונות, זה סיפורים להקים יישובים. זה הטורקים לא נותנים, הבריטים לא נותנים, לא יודע, לא נותנים. אבל אם יש לך ריבונות, אתה צריך אתה יכול להקים יישובים. מי מונע ממך? אתה חייב. תמיד אתה חייב, אבל אתה אנוס. על זכות שירשת, אתה יכול. כמו שאמר, סיפר לי איש, שכחתי שמו, גוש אמונים, שאבא שלו הזקן, שכבר היה מדמדומים, אמר, לך לראש הממשלה, ותגיד לו, שנגמר פה, שהבריטים הלכו. לכן, אפשר להקים יישובים. אין שום סיבה לא להקים יישובים. גם הפוך. בזכות שתשב, תירש. כי אי אפשר להחזיק ארץ על ידי נקודות צבא מפורסמות פה ושם. צריך התיישבות. על ידי זה אתה מחזיק את הריבונות. כמו שכתוב, ברזל ונחושת מנעליך, רש"י, אלה גיבורי ישראל שיושבים על הגבול וסוגרים אותו כמו עם ברזל ונחושת. סוגרים את הגבול על ידי שיושבים. וכמו שאומר הפתגם, כל אזרח חייל וכל קילומטר גבול. לכן בכל קילומטר צריך להקים יישובים. שמא תאמר, אבל זה בלתי חוקי. מה זה בלתי חוקי? אמר הנציב העליון לרב קוק, כבודו תומך בעלייה הבלתי חוקית? אמר לו הרב קוק, כשיש סתירה בין חוקי המדינה והחוק הבינלאומי, מכרים כחוק הבינלאומי. אמר הנציב, אני לא מכיר חוק בינלאומי שמתיר את הכניסה לארץ ליהודים. אמר לו, התנ"ך, אותו דבר כאן. גם אם הערבים יגידו איזה חוק, או האום, או היהודים, לא אכפת לי מי, לא להקים יישובים, החוק הבינלאומי אומר להקים יישובים, ולכן נקים יישובים. אנחנו לא מדברים פה על תלמיד ישיבה, כי עכשיו עבודתו זה ללמוד תורה, ולא להקים יישובים. יגמור ללמוד תורה, יקים מיליון יישובים, כן? זה שאלה אחרת. זה שאלה אחרת. עכשיו אנחנו מדברים אם יש מצווה או אין מצווה. לא מדברים אם צריך להקים אותם ביום או בלילה, יישוב בנים, יישוב בנות, להקים יישוב. אם כן, מה דיברנו? תלמיד ישיבה, איש על מחנה ואיש על דגלו, הוא לומד תורה. אחר כך יקים יישובים. גם הוא לומד תורה, הוא מפיח רוח באומה. לא רך באומה, עוז וגבורה, להקים יישובים. בישיבת וולוז'ין הייתה התארגנות תלמידים, נס ציונה, לעלות לארץ, ציונות. בדקו ברשימה, הרב קוק לא היה. שאלו את הרב ציודה, הוא אמר, הוא למד תורה. רעיון מבריק. בישיבה ללמוד תורה. אחר כך זה בסדר. אבל כמובן, אסור להתכתש עם כוחות הביטחון. לא הצבא, לא משמר הגבול, לא המשטרה וכו'. למה? מה זה למה? ואהבת לך כמוך. אסור לריב. במיוחד שהאדם הזה
הוא נשלח לתפקיד. לפעמים הוא עושה את התפקיד הזה נגד רצונו. האם הוא עושה שר פקודה? לא שר פקודה, זה לא נושא. הוא לא שלם עם זה. פעם אמר לי אחד סגן אלוף, הלכתי להקים יישוב, בא הצבא, הוריד אותנו. מי הוריד אותי? סגן אלוף, חברות השני. הוא אמר לי, רד. ואחרי שבועיים הוא הקים יישוב, והוא הוריד אותו. אמר, לא תיקום ולא תיטור. אי אפשר להתכתש עם יהודים. בהבטחה כמוך. לא במעשה, ולא בדיבור, ולא במחשבה. במעשה, לא לדחוף. לא למשוך. לא. באחד מניסיונות ההתנחלות של אלון מורה, באו שלושה חיילים, אמרו לי, הרב רוצה לרדת, או שניקח אותו על הגב. הסתכלתי. תלמידים מהישיבה שלימדתי. אמרתי, קרוא אותי על הגב. אחרי כל מה שעשיתי בשבילם, לא יכולים לקחת אותי פעם על הגב. טוב, אחרי כמה מטרים כאב לי הגב, אמרתי, תוריד, תוריד. מה, אני אריב איתם? וגם לא בדיבור. אלבונות, במילים גסות, אסור. וגם לא במחשבה. אסור לסנוע במחשבה. כמובן, סונים במחשבה, סונים בדיבורים, סונים דיבורים, סונים במעשים. אסור לריב עם יהודים. נקודה. ואם הוא רב איתך, שטופ. ואתה זוכה לאור הגנוז לצדיקים בעולם הבא, שאין כל בריאה יכולה לזכות כפי שאומרים חז"ל, מובא באיגרת הגר"א. השאלה המרכזית היא מה שהוא שאל, כמובן. אם המשטרה והצבא וכולו באים להוריד, הם יורידו. לא, נהיה חזקים. בדיחה. יביאו עוד חיילים, עוד חיילים. יורידו אותך. זה שום דבר לא יעזור. אם צה"ל מקבל פקודה להוריד 50 חבר'ה והוא לא מצליח, אני בורח לחוץ לארץ. כי ערבים יש קצת יותר מ-50. יש 400 מיליון, ובפנים כמה מיליונים. אז לא להיות נאיבי. השאלה הכבדה היא, האם אנחנו רוצים להקים יישובים כדי שיהיו יישובים, או להקים יישוב, אף על פי שאנחנו יודעים שיורידו אותו. איך אנחנו יודעים? זו שאלה אחרת. נגיד שיודעים שיוריד אותו. אגב, שכחתי לומר, כשמתכסחים עם כוחות הביטחון, כל המצלמות של כל כדור הארץ מצלמות את זה. איזה חילול השם זה שיהודים רבים עם יהודים. ועל מה רבים? על ארץ ישראל. הרי כל כדור הארץ עיניו מופנות אל הארץ הזאת. ואותו דבר, אם חיילים רוצים להוריד בכוח, ואתה מפעיל כוח, מתחילים דחיפות וזה, כל המצלמות של העולם אומרות, הנה, תראו מה קורה פה. יהודים מורידים יהודים מיישוב יהודי בארץ היהודים. איזה חילול השם זה. אי אפשר לתאר. אתה פה בבית של זכוכית. כל מה שאתה עושה, מצולם, מדווח, בכל העיתונות העולמית. אין מה לעשות. יש להם אפילו לווייני צילום, הכל. הם יודעים את הכל. האמריקאים יודעים את הכל. אפילו יודעים על מה אני מדבר עכשיו. Goodbye, sir president. ברוך. ברוך הבא. או ברוך. ברוך. ברוך היוצא. או ברוך השם. שיצאת, זה נראה על פי ההתנהגות שלך. מעשיך יקרבוך, מעשיך יחזורך.
צפות בית. לא יודע איפה המצלמות, אבל תראו, יש מצלמות. אפשר אפילו להחביא מצלמה בשן. תפתח את הפה, הקיצור, חידול השם. אז אנחנו, מה שמקימים יישובים, זה כדי שיהיו יישובים. אנחנו לא מקימים יישובים כדי לעשות הפגנה. אנחנו בעד הפגנה. זה טוב הפגנה. אבל להקים יישוב. ולהוריד יישוב, זה לא הפגנה מוצלחת. כמו שאמרנו, זה חילול השם. שמורידים יישוב. אתה צריך להיות בטוח, או די בטוח, או שיש סבירות גבוהה, שלא יורידו. עד רבה. אם הורידים יישוב, מתרגלים בארץ שאפשר להוריד יישובים. זה מאוד מסוכן. צריך שיהיה גם תקוע בראש. יישוב לא מורידים. נקודה. משל, למה הדבר דומה? ויש על זה פלפול. אם אני מקבל פקודה להוריד יישוב, אני מוריד, ואם חייל אומר לי לרדת, מה אתה דן בשאלות האלה? אסור להוריד יישובים, נקודה. ולא רוצים לדון. בזה שאתה דן, אתה כבר נותן לגיטימציה. האדם הוא חולה, מאוד מאוד. אנחנו נעשה קבורה בוכרית, פרסית. אם זה פרסי, אני לא בא. אם זה בוכרי, אני לא בא. אומר החולה, תראו, אני לא מתכוון למות. אולי במקום בלבל במוח, איך תקבורו אותי, אולי תיתנו לי תרופות. אז במקום לדון איך להקים יישובים שזה יצליח, דנים כשמפנים את היישוב והורגים אותו, איזה בית קברות. מה זה פה? זה פטנט ידוע, הפטנט הזה. למדנו אותו מרוסיה. מרוסיה, הכנסת. האם להרוג את כל היהודים וכל הג'ינג'ים? מה פתאום להרוג את כל הג'ינג'ים? מה מרשים עם הג'ינג'ים? הבנתי. אתם מתנגדים להרוג את הג'ינג'ים, על היהודים לא אמרתם כלום. אז נהרוג את היהודים, ועכשיו נדון על הג'ינג'ים. פטנט ידוע בפוליטיקה. לכן, מקימים יישוב, לא בתור הפגנה שמורידים אותו. אבל בלי שיש שיטה כזאת, יש אסטרטגיה. אנחנו נקים יישוב, אתם תורידו את היישוב, ואז כולם יראו כמה אתם רעים. כן, ואז העם יחליף אתכם. זה שיטת הרב כהנה. עימותים שנגמרים לא טוב, כדי להדגיש שהמדינה הזאת היא לא טובה. לא נכון. מקימים יישוב על מנת שיישאר. להיות בטוח, אי אפשר להיות בטוח שום דבר בעולם. יכול להיות גם יישוב, הוא כבר 5 שנים, פתאום מורידים אותו. כמו גוש קטיף. מה זה 5 שנים? הרבה שנים. שום דבר אפשר להיות בטוח. וגם על יד אופרה, איך זה נקרא? עמונה. וגם מגרון. אתה לא יכול להיות בטוח. אבל אתה צריך סבירות רצינית שלא יורידו. אחרת, אתה מזיק יותר ממה שאתה מועיל. איך אפשר לדעת? כמו כל דבר. איך אפשר לדעת אם התרופה הזאת טובה, כואבת לי האוזן? איך אפשר לדעת אם החשמל הזה ידלוק? שואלים בעל מקצוע. אם אתה רוצה לדעת על תרופה, תשאל רופא. אם אתה רוצה לדעת על החשמל, תשאל חשמלטור. אם אתה רוצה לדעת על הקמת היישוב, תשאל יישובטור. גוש אמונים אותו. הם מומחים. כמה זמן הם מומחים? ממלחמת 6 הימים. תף, רש, למד חטא.
תבחיש למת חטא. מה? תבחיש למת ג' מה? אומרת יום הכיפורים, תבשין למד ג' תבשין פה א', כמעט 50 שנה. אז הם צברו ניסיון, גוש אמונים, 50 שנה. והקימו בארץ יותר מ-500,000 יהודים. כלומר, הם יודעים לעבוד. יש להם קבלות. לא תמיד הצליחו, אבל בגדול, 500,000 מכובד. לכן, אם אתה צריך לשאול מומחים, הם אומרים לך, עלה, תעלה. הם אומרים לך, רד, רד. זה לא מספיק לב טוב, והתלהבות ומסירות נפש. צריך מומחיות. אני לא יודע מה הם אומרים. אם אומרים כן, הם אומרים לא, אני לא יודע. אני סומך עליהם. זמביש. הוא הקים יישובי דמה. אתם מבינים? כי לפעמים יש לחץ, התנחלויות, צריך להוריד התנחלויות, יוריד התנחלויות. אז הוא שולח כמה חבר'ה להתנחלות דמה, בצהל, מוריד אותם. כולם מבסוטים. זה התנחלות, כמה בתים, כמה זה, שהוקמה לתרגיל הורדה. מחוקם, מחוקם. לכן, אני לא יודע. אני לא יכול לנחש שיורידו. אפשר לנחש, אפשר להיות בטוח. אבל ככה, ניתוחים פוליטיים וזה וזה וזה. אולי לא. הקיצור, צריך לשאול מומחים. תמיד שואלים אותי. ללכת להפגנה, ללכת להפגנה, איתו בהפגנה. אני לא יודע. צריך לשאול הפגנתולוג, שמומחה בהפגנות. ההפגנה הזאת תועיל? לא תועיל. יבוא אנשים להפגנה או לא יבוא? כי אם לא יבואו, אתה משדר חולשה. מה יגידו בהפגנה? כמה יבואו? פעם הייתה הפגנה בארצות הברית נגד משהו. אולי נגד החימוש הגרעיני, לא זוכר. באו הרבה אנשים. השלטון צילם את ההפגנה בזמן הפיזור. שנשארו רק מעט חבר'ה, מחוקם. אבל מולם היו אנשי מדע, שהוכיחו שעל פי הצל של העץ, זה היה בשעת הפיזור. לכן, אתה צריך לדעת, יבוא אנשים להפגנה, מה תגיד בהפגנה, תועיל להפגנה, אתה צריך לומר דברים. שנכנסים לראש. לפעמים זה לא יועיל. הם גם מסתכלים על ההפגנה. בנים, בנות, מישיבות תיכוניות ואולפנות. אם כן, זה לא רציני. אם כן, הם בעצמם לא מאמינים בזה. צריך להיות הפגנתולוג. והקמת יישובולוג, וגם ללמוד גמרא, גמרתולוג, בכל דבר. מסילת ישרימולוג, וכולו. אני לא יודע. ספק גדול. מי שרוצה ללכת, לא מהישיבה. אנחנו לומדים. אנשים מברך אותך. מי שמסתפק, שואל, אני אומר לו, בתנאי שלא יורידו אותנו, כי אז אין תועלת. פעם, בישיבה הזאת, קנינו בית מעל הכותל הקטן. זאת אומרת, אם אתה פנים אל הכותל, בצד שמאל יש כזה גומחה, ועל זה יש בית. קנינו.
התפללנו שם תשעה באב, אמרנו קינות. בא קצין, אתם צריכים להתפנות. אמרתי, למה? קנינו. פקודה. טוב, תן לנו לגמור את הקינה, ואנחנו הולכים. מה אתה רוצה שנעשה? גם, על יד בית דנון, יש גם בית כזה. קנינו. איך זה? הוא רימה אותנו, זה לא היה שלו, לא יודע מה. קנינו. אתם צריכים ללכת. טוב, אמרת המשטרה. לא עכשיו, בלילה, שהערבים לא יראו. הלכנו. מה, אנחנו נתחיל להתנגש פה? מה, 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 מה זה מועיל? אז אנחנו יחסים טובים עם משטרה, והקמנו, הגענו עוד בית, עוד בית, ועכשיו פה יש אלפים. להתנגש עם כוחות הביטחון זה לא מועיל. לא היה מקרה אחד שכוחות הביטחון באו לפנות ובכל זאת נשארו. וכוחות הביטחון הם עדינים, עדינים, מושכים אותך בשרוול. אם לא היו עדינים, אני הייתי בגירוש גוש קטיף בבית הכנסת של, של הבנות. בירכתי ברוך דיין אמת, קראתי את החולצה, הם צעקו לא, לא, כאילו אם אני לא אקרא את החולצה. היו חיילות ושוטרות, משכו כל בת החוצה, עוד בת, עוד בת, והבת בוכה, והחיילת בוכה, והשוטרת בוכה. לקח כמה שעות. יש פתרון יותר פשוט. גז מדמיע באמצע, כולם יוצאים. ובוכים. בוכים צריך לבכות. אבל זה צה"ל לא יעשה דבר כזה. אותו דבר, התנחלות, במקום למשוך כל אחד, גז מדמיע אחד, וכולם ילכו. הרי לא יבואו עם מסכות אב"ח, כבר זרקו אותם. כן, הוא רוצה להתנחל, נו. תראה, אני לא יודע. יכול להיות שהשיקול היה, יפנו, יעלו, יפנו, יעלו, בסוף לא יפנו. אני לא יודע. יכול להיות. גרעין אלון מורה, עלינו שבע פעמים. ובסוף אמרו, טוב, תהיו במחנה הצבאי. שזה לא ממש התנחלות. אבל בסוף יצאו במחנה הצבאי. אני לא יודע. צריך יישובולוג. אמרתי, אומר לך. לא אמרתי לעשות עוד פעם. אמרתי, גרעין אלון מורה, שבע פעמים. אבל אם? אם זה יהיה קשה. נו, על זה דיברתי קודם. יביאו עוד גדוד, עוד מחלקה. אמרתי, מה זה? איזה גז מדמיע קטן. לא, גז מדמיע גדול. מה אתה רוצה? מה זה קשה? שום דבר לא קשה לצה"ל. קראתי פעם שצה"ל ניצח במלחמת ששת הימים, מלחמת יום הכיפורים, מלחמת השחרור, ועוד הרבה ניצחונות אדירים, אז כנראה הצבא הזה יודע לעבוד. הוא חושב שישלחו רבע חיילת ושליש חייל, ואתה תעשה להם, אז הם יגידו סליחה וילכו. הוא לא מתקשה, אלא אי אפשר לסגור את הטרור טוטלית. זה בלתי אפשרי. כל מי שחשוד אולי יעשה טרור, יש מעקב. יש מעקב אחר, אבל יש בן אדם, הוא אף פעם לא עשה טרור. איך אתה יכול לנחש? אבל ודאי שמתגברת. מדינת ישראל היא מתגברת על הטרור יותר טוב מכל המדינות בעולם.
מאוד מוכשרים פה. מה? לא? אתה מדבר על טילים מעזה? א', עוצרים את הטילים. יש לפעמים, כל שנתיים רבע טיל. זה לא... זה זניח. לפעמים, בשלטון, מתעלמים מתופעות זניחות. כי יש לנו דברים יותר חשובים מה לעשות. מה יותר חשוב? סוריה, איראן, זה יותר חשוב. אם היו שואלים אותי, הייתי אומר, עזוב, עזוב את הטרור, תעסוק בזה. טוב, אבל דעת הקהל תגיד, אין מדינה, אין צבא, אתמול הרבי דחף אותי, לא מטפלים. אבל יש סדרה עדיפויות, אין לנו צבא אינסופי, אי אפשר הכל לעשות. זהו, יש לו עוד שאלה. תראה, העם צריך לשכנע את העם. העם, חלק מהעם נגד, חלק מהעם בעד, רוב העם רוב דומם. לכן, צריך לעבוד את זה בהסברה. צריך להסביר לעם, אחרת העם לא מבין מה אתה רוצה מהחיים שלו. לפעול ולהסביר, לפרסם. כמו עם הגולן, שעשו פעולות, הסברה ענקיות בכל הארץ. רצו לפנות הגולן, שלטים, העם עם הגולן. אנשים, תל אביבים, גבירות, אריסטוקרטיות. את עם הגולן? כן, יש לנו שלן הגולן. איך אתה יודע איך מדברות נשים אריסטוקרטיות? אתה יודע יותר מדי דברים זה. הקיצור, והצלחנו, לפני שפעלנו, לא זוכר כמה, 30% היו בעד הגולן, כשגמרנו 80% היו בעד הגולן. אז צריך לעסוק בהסברה. העם היושב בציון הוא לא יודע מה החיים שלך. לפני גירוש גוש קטיף, הסתובבתי בארץ. דיברתי. מישהו שואל, אגב, איפה זה גוש קטיף? אחרי הוא אומר להם, אתה לא יודע, על יד טבריה. הם לא יודעים מהחיים שלהם. בוועדת החוץ והביטחון של הכנסת, לבקר בגוש קטיף. הראו להם יישוב זה, יישוב זה. מרשים מאוד. ישבו בבית המועצה, מרשים מאוד. אמרו, איפה הקרוונים לפינוי? הם עצמם לא ידעו שרוצים להרוס כל היישובים האלה. הם לא יודעים במה מדובר. תביא אותם לבקר, הם מתהפכים. צריך לבוא להביא אותם לבקר, תעשה להם טיולים וכולו. אנשים באים גם לישיבה. פה כל תלמיד אוכל חצי ערבי לארוחת בוקר, וערבי שלמה לארוחת צהריים. וכשהם רוצים לאכול ערבים, הם צועקים, אספקה, מביאים ערבים, אוכלים אותם. הוא מגיע לשם לביקור, מתהפך. הוא רואה שזה לא ככה. אסור לעסוק בהסברה. וגם זה, איפה העם עומד? לפני, כשהיה גירוש גוש קטיף, אמרתי לגוש אמונים, יש לי רעיון. מרד אזרחי בלתי אלים. כי אתם אומרים, העם איתנו, העם איתנו, העם איתנו, העם איתנו. יודעים מה זה מרד אזרחי בלתי אלים? לא הולכים לעבוד. חייבים לעבוד? לא, אין חוק שמכריח לעבוד. מותר להיות בכולל. אל תלכו לעבוד. המדינה תפסיד כל יום מיליארד. לא אכפת לי. גם שם, גירוש גוש קטיף זה עשרות מיליארדים עלה. לא אכפת לי. אני אבקש מכם, תגידו לי, אתם אומרים העם איתנו, איתנו, איתנו. זה אמת או לא? זה לא אמת. העם לא איתנו. אנחנו אומרים העם איתנו כדי שיהיה איתנו. מכירים, כן? בפרסום, אחד מוכר עט כזה ב-340 שקל, 50 מיליון יפנים לא טועים. בסדר. הקיצור, העם
הוא לא איתנו. ופעם הייתה הפגנה בכיכר רבין, 400,000 אנשים נגדנו. הרב ציוד אמר, העם לא איתנו. זה לא אומר שלא צריך לעשות. זה אומר שצריך לצרף הסברה. וזה אומר שצריך לשקול היטב היטב כל מה שעושים. לא בגלל שאנחנו מפחדים להיכשל, אלא זה מרבה שנאה, זה מרבה התנגדות וכולו. ואם אתה דוחף חייל, הפסדת. כי עם אוהב את החיילים. המעלה היחידה שם יושב בציון, זה מסירות על הארץ לצבא. אם אתה מקלל חייל, הפסדת. אז אלה שהם נגדנו, שולחים פרובוקטורים, שאומרים לחיילים נאצים וכולו. אלא יש אצלנו אנשים מומחים, פרובוקטורולוגים, מזהים פרובוקטור. משטרה זה פרובוקטור. המשטרה מסתכלת עליו, הוא הבין, נעלם. אתה שם שלט, לא יודע, רבי נאצי, פרובוקטורים עשו. זה מזיק. טוב, שאלה אחרונה. אחרת נפסיד את העלייה לקרקע. אתה אמרה שאני במצב של ספק, הבנים יפנו או לא? לא, הסברה היא שיפנו. כי עד היום פינו את הכל. מה? את הקטר לא פינו. איזה? מה? נכון. תראה, אם המצב הוא ספק, צריך. אבל צריך ספק רציני. אני לא יודע. אמרתי 20 פעם, אני לא יודע. שבעה דברים בחכם, הוא אומר, אני יודע. לפחות דבר אחד יש לי מהחכם, שאני יודע. צריך לשאול יישובולוגים, ויישובוסקופים, ויישובוגרפים. אם אין הכרעה ברורה, לא תדעת את זה. מה? לא. הוא, יש לו ניסיון, 500,000 יהודים. כמה יש לך ניסיון? אחד. פה, אתה פה, בהתנחלות. אבל תשאל אותם, מה אתה שואל אותי? מה? היא מובילה? תשאל דניאלה וייס. דניאלה וייס היא לא יישובולוג. היא אישה צדיקה, מופלאה. היא אפילו משפחה שלי, שכחתי איך. אחיין שלי התחתן עם הבת שלה. אז אל תדבר נגדה. אבל אני לא יודע אם היא יישובוסקופית. המציא כל פעם מילה אחרת. אני לא יודע. אמרתי גוש אמונים שהקים 500,000 אנשים. אז בניקה סובר, אתה שואל אותי שמות. אני לא יודע מה הם עושים. רגע, טוב, אנחנו מבינים אותך בשם הישיבה לבדוק מי הוא היישובוגרף הראשי במדינה ולשאול אותו מה הוא אומר. טוב. לא לדאוג.